שלום, ערב טוב לכם. זה קצת מביך משהו לדבר אחרי צרויה שלו, אחרי הנשיא פרס ועוד כהנה וכהנה. במידה מסוימת גם מרגיש קצת שאולי זאת הזדמנות לקצר בדברים. אז אני מבקש לומר מה שניים, שלושה משפטים קצרים. לפני כמה שבועות אני משתדל בימי חמישי, לקראת סוף השבוע, להזמין ללשכתי אנשים שאפשר לדבר איתם על רוח. שוחח איתם קצת, לשמוע, ללמוד, להקשיב, לקנות דעת, להרחיב את המבט, להסתכל לעומק. לפני כמה שבועות, אולי קצת יותר, כמה חודשים, הרחתי בלשכה את עמוס עוז וביתו לרגל צאת ספרם החדש המשותף, ושוחחנו יחד. ובין יתר הדברים שהוא אמר לי שם, הוא אמר, אם היית צריך לעשות בחינה אחת למי שמסיים את המכללה, את הסמינר למורים, אל תבחן אותם על מה הם יודעים, אל תבחן אותם על מה הם זוכרים, תבחן אותם איך הם מספרים סיפור. אני חושב שאחד הדברים המרכזיים שאנחנו צריכים ללמוד במערכת החינוך שלנו, בחברה הישראלית, בחיים, בשיר המטורף של הארץ שאנחנו חיים בה, זאת היכולת לספר סיפור. ולספר את הסיפור של כולנו, שכל מי שגרים בארץ הזו, היכולת לספר סיפור עם הניואנסים והדקויות, עם השפה העשירה, עם היכולת לפרוט על הרגש, עם היכולת לטייל ולסייר במקורות מגוונים, לסייר בספרייה גדולה שכאן בארץ היא לא רק בארון הספרים, אלא היא בשבילים ובמשעולים, היא בהרים ובגאיות. היכולת לספר את הסיפור המטורף של הארץ תלויה במספרים. והחלום שלי, שהמורים שלנו, המורים שמלמדים בארץ הטובה שבה אנחנו חיים, יהיו בעיקר מספרי סיפורים. שיום הלימודים יהיה סוג של פסטיבל מספרי סיפורים. שהמורה למתמטיקה, והמורה לאנגלית, והמורה לספרות, והמורה לתנ"ך, והמורה לגיאוגרפיה, והמורה לשלח, יהיו בעצם סוג של מספרי סיפורים. שהחומרים והדמויות יקומו מתוך הדפים ויתנחלו בלבבות של הלומדים והלומדות. למדתי את זה באופן אישי עם המורה שלי בספרות, הייתי הבן היחיד בשכבה, בישיבה, שעשה בגרות מורחבת בספרות, בגלל שיהודה כהן, המורה שלי לספרות, הסעיר אותי כל פעם מחדש. בגלל שאני חב לו את אהבת הספר, אבל לא רק לו, אבל אני חב לו הרבה מאהבת הספר, ומהכמיהה שלי לכל דף ודף בין המשעולים השונים שהספרים לוקחים אותי עליהם, בין אם מדובר בספרות מחקרית או ספרות מקור, ספרות יהודית או ספרות כללית, ספרי שירה, כל מה שבא. מתחיל מיהודה כהן, מורה לספרות בכיתה ז', שהטיל עליי לשחק תפקיד בשני תלמידי חכמים שהיו בעירנו. לא הייתי אז אדם שומר תורה ומצוות, אבל מי יודע אם השאלה אם מותר למעט בחללו של בית כנסת, ומי יודע אם הקריאה הכל כך מתלהבת בהליכה לאורך ורוחב הכיתה, ימינה ואחורה, וההתלהבות הגדולה, בזמן שהוא קרא לנו את שני תלמידי חכמים שהיו בירנו, לא השפיע עליי יותר מכל מה שלמדתי, מכל רבותיי ומכל מלמדיי, לאורך ימים ושנים. זה כוחו של מורה שמספר סיפור, והייתי מסתפק בדברים האלו ומסיים כך, אלמלא התרגשתי מאוד מהדברים של יאיר, כשראיין את מר פרס. סבא שלי נולד בצ'רנוביץ, הוא היה פחח, וליד מידתו תמיד היו הספרים של שלום עליכם. כנראה שיש משהו בדברים האלה, באהבת הספר, ביכולת להתחבר אל דפיו, ביכולת להריח את הריח המיוחד, ביכולת להסתכל על ספרים לא כאותיות מתות, אלא כאותיות חיות, כיכולת הבנה שכל ספר הוא בעצם הזמנה לנבואה, כיכולת ההבנה שכל ספר הוא הזמנה לשירה, כיכולת ההבנה שכל שורה וכל מאמר היא בעצם הזדמנות לצעוד עוד צעד בדרך לתיקון עולם, את כל הדברים האלה למדתי מסבא הפחח ומיהודה כהן, המורה לספרות. אני מקווה שיחד נצליח להכשיר כמה שיותר מספרי סיפורים. תודה רבה לכם.